תחקירו את בולשיט, מפעל להדפסת חולצות בקיבוץ חפציבה. במפעל מועסקים עובדים עם תסמונת דאון שגרים בהוסטל שנמצא בקיבוץ. כיף לי פה בעבודה. יש בה אנשים נפלאים. כאן נבחרות לי שפה חבר'ה, מי יצחוק איתם. עושה טוב בלב. אנחנו רואים אותם פה כשהם עובדים כאנשים רגילים. כעובדים רגילים לכל דבר, זו ההתייחסות שלנו. אני לא רואה בהם שוני, זה נעלם מתישהו, אני לא רואה אותו כשונה ממך. כחלק מהפעילות שלנו בקהילה, רכשנו חולצות עבור סיירת גוואלד ועבור פעילויות בקניונים ברחבי הארץ. אנחנו רוצים רק לעבוד, אנחנו לא רוצים תרומות, לא רוצים את כל הקטע הזה של הפילנתרופיה, אנחנו רוצים עבודה. ואנחנו לא משנה עולם כאלה גדולים, אנחנו אנשים פשוטים שרוצים להרוויח כסף ביחד איתם. לא בלעדיהם, ביחד איתם. קידום שילובם של אנשים עם מוגבלות בעבודה הוא חלק מרכזי בשילובם בחברה כשווים בין שווים. זה מקום עבודה שהוא חשוב, עדיף לעבוד ולהשקיע, ואולי איזושהי שאיפה או איזשהו חלום שאני באמת רוצה להגשים את זה בלהיות זמרת. החזון שלי זה רשת של בתי דפוס שכל העובדים לוקים את תסמונת דאון. זה החזון שלי. כל אחד יעשה את השינוי אצלו בקטנה, עוד קטנה ועוד קטנה ועוד קטנה, יצא גדול, לא?